ערב טוב בועז. אז פה מירושלים, עיר העתיקה של העם היהודי של מדינת ישראל, רק רציתי להעלות את הנושא של... ערב טוב בועז. שלום בועז, אני אלון, סטודנט למשפטים וכלכלה באוניברסיטה העברית. ערב טוב לכל עם ישראל. היי בועז, כאן קארין יוסף. ערב טוב בועז. שלום בועז. בועז, שלום. בועז, ערב טוב. די, אנחנו דיברנו מספיק, עכשיו התור שלכם לדבר.